רק אני יודע איפה אני נמצא על עץ הספירות האישי שלי. רק אני יודע אם עכשיו אני נמצא בקו אמצע ואני מאוזן, או שאני יצאתי מאיזון. ואף אחד אחר בעולם לא יכול לומר לי, הוא יכול להייעץ לי, ואז אם זה מעדד לי, אני יכול דרך העצה שלו לשים לב. אבל אף אחד לא יכול לומר לי באופן חד משמעי איפה אני נמצא. וזה בדיוק הכוח שאני מאמין בו של קו ישר אל. חיבור ישראל, חיבור אישי עם הבריאה, עם המקור, ללא חוצץ, ללא מסך, ללא שום מבדיל. רק אני בתור שלוחה של האור מקבל פה אור בעולם הזה, ורוקד איתו דרך הספירות. האור מתפצל במנסרה הזאת שנקראת הספירות, לימין ושמאל ולקווים, ומתוך הריקוד הזה, מתוך התנועה התמידית הזאת, שאני זז לחסד, ואז לגבורה, ואז אני חוזר לאמצע, נוצר הריקוד של החיים. נוצרת ההתפתחות, נוצרת האבולוציה. האבולוציה נוצרת מתנועה, מאיזושהי התפתחות של פרטים, בתוך הדבר הזה, בתוך הבריאה הזאת. והאבולוציה נוצרת מהפיצול. מפיצול התאים, מפיצול הקווים. אבל זה כל כך יפה שבעצם כל פרט קיבל ריבונות מלאה וכוח כבורא מודע אישי וספציפי להתעסק ולשלוט ולהיות בריבונות מוחלטת על העץ האינדיבידואלי שלו.